פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם יתברך, נקרא בשבת הקרובה פרשת בשלח. כל הפרשה שעוסקת בשירת הים, כתוב כל מי שאומר שירת הים צריך לדמות בנפשו כאילו הוא נמצא שם. ככה להודות בשמחה, בכל ההתלהבות. וכמובן העיקר של שירת הים, השיא שלו, זה הפסוק, השם ימלוך לעולם ועד, שכבר הזכרנו בעבר, שהפסוק הזה זה פסוק שאומרים אותו בתפילת שחרית 10 פעמים. תספרו, תבדקו, 8 בעברית, 2 בתרגום, ומשמעותו שהשם מולך על כל העולם, לעלם ולעלמי עלמיה, ממזרח שמף עד בבואו מול על שם השם, הפלא הגדול שעם ישראל זכה להשיג באותה שעה שהיו בים סוף, עמדו שם והבינו, לא רק שהשם מלך עכשיו הוא גואל אותנו, אלא שגם עתיד הקדוש ברוך הוא למלוך לעולם ועד על כל האומות. היום זה דבר שאפשר להתבונן ולראות אותו איך הוא הולך ומתרחש. אבל לפני 3,300 שנה, כשכל העולם כולו היה שקוע במתת שערי טומאה של עבודת אלילים, להבין ולהתבונן שהעולם הולך להשתחרר מהאלילות ולהיות... לקרוא שהשם אחד ושמו אחד, זה באמת פלא גדול, נבואה פלאית וגדולה, וגם אנחנו צריכים לדעת, להתבונן ולראות איך זה הולך לקרות. זה גם מה שאנחנו מכוונים בכל שמע ישראל, לפי פירוש רש"י, שמע ישראל השם אלוקנו, עכשיו שהוא אלוקנו עתיד להיות השם אחד, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אז אנחנו צריכים להתבונן בזה ולראות את זה, וברוך השם לזכות לראות גם בחוש איך הדבר הזה הולך ומתרחש. יהי רצון שנזכה שיראו עינינו וישמח ליבנו. אנחנו גם בשיעור נדבר על הלכות ברכות, מכיוון שבשבוע הבא ביום שני, זה יום של ט"ו בשבט, שאנחנו זוכרים תמיד את הרב עליו השלום, עוד מקטנותנו שהיה מלמד אותנו ביום הזה, לא רק לאכול את הפירות, שזה חשוב מאוד, במיוחד פירות ארץ ישראל, אלא גם ללמוד את ההלכות שלהם ולדקדק בהם, ובמיוחד בהלכות ברכות, שכשאדם מדקדק בהם, אז זה סימן ליראת שמיים, כך אומרת הגמרא, מה השם אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה, אל תקרא מה אלא מאה, שבזכות זה השם מזכה אותך ביראת שמיים, יהי רצון שנזכה באמת למעלה הגדולה הזאת של יראת שמיים. דבר מעניין יש בפרשה, מיד אחרי שאנחנו קוראים את שירת הים, אנחנו נתקלים בשלוש פעמים שהקדוש ברוך הוא מחנך את עם ישראל דרך האוכל. שלוש פעמים. שלוש פעמים הם לומדים, מטמיעים בתוכם את מה שהם למדו, את הגודל שהם ראו בשירת הים, הם מטמיעים את זה דרך האוכל. הפעם הראשונה כתוב שמשה רבנו מסיע את העם מים סוף, ויסה משה את ישראל מים סוף. מוציא אותם משם. המכיל את הכתוב במכה להוציא אותם. רש"י אומר בעל כורחם. למה? מאוד פשוט. בים סוף יש שלל גדול, גם רוחני, אנשים אומרים זה אלי ואנבר, גם פיזי, הם גם רואים, גם שמחה גדולה. אנשים עלולים להתבשם מהתענוג הגדול ולהישאר שם. אומר להם, משה רבנו, לא באתם פה להתבשם משירת הים.
נחית בחסדך המזוג, העלת, נעלת באוזך, נלווה קודשך, אנחנו בדרך לארץ ישראל, אל תשכחו. אל תתבשמו מהמדרגה הגבוהה, גבוהה וגדולה וחשובה, שיש בשירת הים. זה לא המטרה, זה לא היעד, זה רק שלב בדרך. לכן משה רבנו מסיע אותם משם בכוח, המדרש אומר אפילו במקלות, היה צריך להוציא אותם משם, במקל. כן? ומה קורה איתם? ויצאו למדבר שור, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. אתה לוקח אותם מהמקום הכי נפלא בעולם, ואתה לוקח אותם למדבר שאין בו, אפילו מים. ממשיכים, סוף סוף מגיעים למקום שיש בו מים, איזה מקום מגיעים? מים של מים מרים. הם צועקים אל השם, מה זה? ריבונו של עולם, מה זה המים המרים? ואילונו העם על משה למור מה נשתה, ויצעק אל השם, ויורר השם עץ וישלך אל מים והם תיקו המים. בשביל מה זה? בשביל מה הקדוש ברוך הוא מלמד אותם את המאמץ הגדול הזה, לא מוציא מים, מוציא מים מרים, צריכים להמתיק אותם, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. באים ללמד את עם ישראל, דעו לכם, כסף לא צומח על העצים. מה שראיתם בים סוף, זה לא החיים. זה הדמיה. תראו פעם אחת איך זה שהשם יילחם לכם ואתם תחרישון. פעם אחת תראו, תבינו שהקדוש ברוך הוא יכול, אתם עכשיו צריכים לעשות את ההשתדלות שלכם. פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט. אני אעזור לכם. אתם צריכים להשתדל, לצעוק אל השם. הקדוש ברוך הוא מראה עץ וישלח אל המים והם תקו המים. יש לכם בסוף, בסוף יהיה לכם מים מתוקים. 12 נות מים ו-70 תמרים, תקבלו באלימה. ממש אחר כך. אתם תקבלו את השפע האלוקי. השפע יגיע. גם יגיע אחר כך המן והבאר. הכל תקבלו. אבל זה צריך איזשהו השתדלות שלכם. מה שראיתם עכשיו בקריאת ים סוף, זה היה כי כמו תינוק שמקמל בקבוק עם מוצץ, לא צריך לזוז, הוא שוכב, נח לו ככה, מניחים לו את הבקבוק בחום המדויק, בזווית הנכונה, הוא יונק ואוכל, זה לא ככה כל החיים. כל החיים זה עבודה אחרת. עכשיו אין להם יכולת, אז בשלב הזה ככה עשו להם, אבל השלב השני, כל השלב הבא, שכל החצי השני של פרשת בשלח, עוסקת בהתמודדויות שיש לעם ישראל עם האוכל, עם המים כאן באלימה, ובהמשך, שהם מקבלים את המן, הם לומדים איך הם צריכים מעט השתדלות, לא הרבה, כן? הם עושים מעט השתדלות, על מעט שהם אוספים, הם מקבלים עומר לגולגולת. זה, אבל יש להם צורך מעט להשתדל. וביום שישי כפולו, והכינו את אשר יביאו, את אשר תוכנו, תוכנו, את אשר בשלו, בשלו. הם עושים מעט השתדלות כדי להרגיל אותם למציאות שהקדוש ברוך הוא מתגלה דרכם. יש הלכה מאוד מעניינת, כתוב שהמן היה נספג באיברים, כן? ויש הלכה שאומרת שמפני מה לא מברכים ברכה אחרונה על ברכת הריח. הרי ריח, דיברנו על זה בעבר, זה דבר שהנשמה נהנית ממנו. זאת אומרת, יש לו הנאה גדולה, ויש כמה וכמה ברכות הריח, אז למה לא מברכים ברכה האחרונה? על מים אתה מברך, על תפוח אתה מברך, ודאי על לחם ועל עוגות ועל שבעת המינים אתה מברך, אז למה לא תברך ברכה האחרונה על בשמים? התשובה היא, מכיוון שבשמים, מיד שסיימת להריח אותם, זהו, פג תוקפם, נגמר. למה הדבר דומה? לאדם ש
אכל סעודה, ועבר הזמן, הוא כבר עבר הסובע שלו, וכשעבר הסובע שלו, אם הוא נזכר שלא בירך ברכת המזון, הוא כבר לא יכול לברך יותר. אם הוא נזכר תוך כדי שהוא שבע, בדרך כלל אומרים 72 דקות, אם הוא נזכר תוך כדי 72 דקות, אז אני אומר, עדיין הוא שבע, הכלל הוא באמת שביעה, לא 72 דקות, אבל אם אדם נזכר תוך כדי, זה בסדר, אז תברך ברכת המזון, או כל ברכה האחרונה שאתה צריך, ועדיין אתה שבע. אבל אם אתה כבר לא שבע, אתה לא יכול לברך. אז זה מקשים קושיה ואומרים, הגמרא אומרת שהמן היה נבלע באיברים. מה פירוש? לא היה עובר תהליך עיכול, כמו שאנחנו היום מעכלים כל דבר, אלא אדם היה, זה היה נבלע באיברים. כך אומרת הגמרא במסכת יומא. אז מקשה על זה החזון איש ואומר, כתוב שמשה רבנו, הוא תיקן ברכת הזן. כן? על מה? על המן שהם היו אוכלים. ברכת הזן זה ברכה האחרונה. אז הקשה על זה החזון איש ואמר, איך יש ברכה האחרונה על מן? הרי ברגע שגמרת לאכול אותו, כמו ריח, הוא כבר נבלע באיברים. אם הוא כבר נבלע באיברים, וכבר עבר זמן, אין עיכול, העיכול שלו זה שנייה. אז אם ככה, אדם לא יכול להספיק לברך ברכת המזון. ככה מקשה החזון איש. ותראה אצלו הרב אליושיב, עליו השלום, ואמר, הנקודה היא לא עיכול. אנחנו אומרים זמן עיכול, אבל הנקודה העיקרית הוא הסובה של הבן אדם. כן? והתורה אומרת שהלחם שאנשים אוכלים, כן? הוא מסביע אותם. לחם בבוקר לסבוע, נכון? ובשר בערב. זאת אומרת, המן, נכון שהוא לא מתעכל, או כל העיכול שלו הוא רק שנייה אחת. אבל תהליך הסביעה שלו הוא הרבה שעות. אז ממילא גם על המן היו מברכים ברכת המזון. כמו שכתוב, שמשה רבנו בירך תיקן ברכת הזן, מכיוון שאנחנו מברכים כל עוד אנחנו שבעים, שבעים ממה שאכלנו. אני זוכר שפעם אחת שאלו את הרב עליו השלום, שאלה קצת נשמעת מוזרה בימים האלה שמבורכים בגשמים. שאלו אותו מחיילים שנמצאים בבקעת הירדן, והם צריכים כל מה לשתות מים, מרוב חום, כן? אז שאלו אותו, מתי יברכו ברכה האחרונה? הרי אתה שותה בקבוק מים, החום שם 40 ומשהו מעלות, אתה מיד אחר כך שוב צריך לשתות. אז מה תברך ברכה אחת בבוקר וברכה אחת בערב? או על כל פעם שאתה שותה, תברך ברכה ראשונה וברכה האחרונה. הרב אמר להם, על כל פעם שאתה שותה, ברכה ראשונה וברכה האחרונה. למה? מכיוון שעכשיו אתה שותה, אתה רווה. יעבור 10 דקות, אתה תהיה שוב צומת, זה בסדר גמור. אז תברך מחדש, אבל הברכה שלך היא כל פעם שאתה שותה. אל תגיד, אני... ותכף נראה כמה זה חשוב שאדם יברך גם סמוך וגם במקום שבו הוא אוכל, מיד ידבר על זה. שוב, המקור של הדברים האלה, כמו שאנחנו רואים פה במן, שמה אנחנו רואים, שאנשים היו, אנשים היו מברכים על ברכת המזון, למרות שהדבר היה נספק באיברים. מאוד חשוב להבין, תמיד הרב היה מזכיר את הרב יהודה צדקה עליו השלום, שהרב צדקה עליו השלום היה רגיל ללמד את כולנו איך לברך. והיה אומר, היה מעשה, הרב סיפר פעם מעשה, שסיפר בשם הרב צדקה, הוא אומר, כתוב, אדם צריך לברך ביום 100 ברכות. והרב היה אומר, כל ברכה שאתה מברך, תברך אותה כמו שצריך. למה? זה קודם כל כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת. וגם ברכה לפני, ברכות לפני זה, ברכות שמרבות יראת שמיים, כמו שהזכרנו קודם. ואם חכמנו אמרו שזה סגולה ליראת שמיים, אז מה צריך לחפש סגולות אחרות? זה הסגולה הכי טובה, מקורה בתורה.
אם אדם יקפיד על הברכות שלו, אז ככה הוא יהיה מלא יראת שמיים. והרב היה מזכיר את מה שכתוב ברמב״ם. הרמב״ם כותב, נקרא לכם את לשונו, מצוות עשה מן התורה לברך אחר אכילת מזון שנאמר וכולי, ואכלת ושבעת וברכת. וכשם שמברכים על ההנאה, כך מברכים על כל מצווה ומצווה, ואחר כך יעשה אותה. וברכות רבות תקנו חכמים דרך שבח ודעה, כדי לזכור את הבורא תמיד. כך אומר הרמב״ם, אף על פי שלא נהנה ולא עשה מצווה. זאת אומרת, כל המאה ברכות שאתה מברך במשך היום, אתה מברך אותם כדי שתמיד תזכור את הקדוש ברוך הוא. לא רק כשאתה שותה את המים. כשאתה שותה את המים אתה מברך, ואז שיביתי השם יגדי תמיד, זה יראת שמיים, אתה נזכר בקדוש ברוך הוא, גמרת אתה מברך, וככה אתה זוכר אותו כל הזמן. המאה הברכות שאתה מברך ביום, בין אם זה ברכות המצוות, בין אם זה ברכות הנענים, בין אם זה ברכות השבח, כל הברכות האלה הן ברכות שנועדו להזכיר לך את הקדוש ברוך הוא. אז אם אתה נמצא בבקעה וחם לך, ואתה רוצה לשתות, כל פעם שאתה שותה, אתה מזכיר את הקדוש ברוך הוא. כמובן צריך לזכור שתהיה ברכה של הצריכה. אבל עכשיו שאתה שתית, ועכשיו אתה כבר לא צריך יותר, עכשיו תברך. האדם יושב ולומד. ופעם הוא רוצה, לא רוצה להירדם, פעם כוס תה, פעם כוס קפה, פעם כוס מיץ, פעם כוס מים. כל פעם שהוא מביא ברך כוס, אם הוא שותה אותה כמובן בזמן ברכה, תברך לפני, תברך אחרי, אל תגיד אני אברך בסוף, לא. גמרת לשתות כוס תה, תברך. אתה רוצה עוד רבע שעה כוס קפה, תברך עוד פעם. וכן על זה הדרך. אז פעם הרב היה אומר, בשם הרב צדקה, שאם יש לאדם ביום 100 ברכות, ויש לו בשנה 360 יום, 65 יום, אז בשנה כמה זה ברכות? כמה? 36 אלף. כן? מה? תכפיל את זה באדם חי 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, כמה יוצא לכם? הרבה. 2.5 מיליון. היה אומר הרב, בשם הרב צדקה, הוא אומר, אם אדם לא מתרגל לברך כמו שצריך, אחרי שמגיע ככה לגיל זקנה, יש לו מיליוני ברכות, אבל כל הברכות, רובם הגדול, הן בלועות. אני לפעמים מתפלל בבתי כנסת, אני ככה רגיש לזה, יש אנשים, שליח ציבור, שמברכים, מתפללים תפילת 18, ואתה שומע, מנסה להקשיב לחזרת השץ, אתה לא יכול להקשיב למילים. הם ממהרים, בולעים מילים. אפילו ברכות. מאדם כזה יגיע אחרי 120, יגידו לו, חביבי, נכון יש לך 2.5 מיליון ברכות, אבל... אז הרב סיפר שפעם אחת הוא סיפר את זה, והגיע אליו איזה זקן אחד, אמר לו, כבוד הרב, מה אני אעשה? כל החיים אני לא ברכתי כמו שצריך. למה לא סיפרת לי את זה שהיית בגיל 5? אמר לו, הרב, טוב, עכשיו תתחיל. עכשיו תתחיל. לא מאוחר. אז כמובן זה, לאותו מבוגר, זה האמת היה התשובה הנכונה באותה שעה. אבל אם אדם רק ירגיל את עצמו, מקטנות לברך כמו שצריך, ואני זוכר שהרב כל שנה בט"ו בשבט היה מלמד אותנו גם את הלכות ברכות, גם איך לברך, גם מה לברך, אבל גם איך, בעיקר איך שאדם מברך בצורה נכונה. וזה בדיוק מה שאנחנו לומדים בפרשת בשלח, שמיד אחרי הגודל הגדול של קריאת ים סוף, והשם ראתה שבחה על הים, אם לא תנכיח את זה 100 פעמים ביום, בכל ברכה, זה יפוג לך, יפוג לך. אז היה אירוע גדול. אחר כך חוזרים לשגרה, הכל נשכח. או לא הכל נשכח, זה לא הופך להיות חלק מהחיים שלך. כדי שזה יהפוך להיות חלק מהחיים שלך, אז יש לך, התורה מאמנת אותך, גם במים, גם במן, גם בבאר, גם בתמרים, גם בכל דבר אחר. יש שאלה. מה קורה עם אדם אכל ולא ברך? ולא ברך. מה הדין? אז הגמרא אומרת, אמר רב יהודה,
שכח והכניס אוכלים לתוך פיו, בלא ברכה, מסלקם לצד אחד ומברך. אף על פי שבדרך כלל כתוב, ימלא פי תהילתך, זאת אומרת, אדם לא מברך עם פה מלא, כן? אני צריך לברך, תברך כמו שצריך. לא לבלוע, אבל גם לא עם פה, כמו שאתה לא מדבר עם אנשים שהפה שלך מלא אוכל. כל שכן, לא מדבר עם הקדוש, לא תברך עם הקדוש ברוך הוא בצורה כזאת. אז למה אומר רבי יהודה, מסלקן, לצד אחד הוא מברך, בקשה הגמרא, והרי למדנו, במקום אחד כתוב בולעם, במקום אחד כתוב פולטם, במקום אחד כתוב מסלקם לצד אחד הוא מברך. אז מתי כך ומתי כך ומתי כך? אומרת הגמרא לא קשיא. שלושתם נכונים, תלוי מה זה. עד נתניה בולעם, מדובר במשקים, שאתה לא יכול לברך עם הפה מלא מים. אז אדם שאתה משקים, הוא לא בלע אותם עדיין, נזכר שהוא לא ברך, אז מה הוא עושה? בולע אותם. ועד נתניה פולטן, במילה זה לא מעיס, דבר שלא מתלכלך. נגיד, אדם לקח שקד, שם בפה, נזכר, יכול להוציא אותו, לברך בורא פרי העץ, ולאכול אותו. ועד נתניה מסלקן, במילה דה מאמיס, נניח הוא לקח פרוסת לחם, התחיל ללעוס, נזכר שלא בירך, מסיט אותה לצד אחד בפיו, בחצי השני הוא מברך המוציא לחם מן הארץ, וממשיך את האכילה וזה. שלוש דעות, שלושתם נכונות, כמובן, הכל פה רק בדיעבד אחד גדול, כן? אז יש שאלה, שמופיעה, הרב מביא אותה באחד השיעורים, הביא אותה לפני הרבה שנים, מה הדין אם אדם במקרה של מים? אמרנו משקים, בולעם. בולעם ואחר כך מברך, או בולעם ואחר כך לא מברך? מה? יברך ואוסיף עוד מים. לא, זה פתרון אם יש. ואם אין, האם יברך אחר כך או לא? אז הרמב״ם כותב, שכח והכניס אוכלין לתוך פיו ולא ברכה, אם היו משקין, בולעם, מברך עליהם בסוף. כמו שנגיד, תן לכם דוגמה, כמו שבנטילת ידיים, או בטבילה, אנחנו נוטלים ידיים ואחר כך מברכים, למרות שבתפילין אתה מברך עובר לעשייתן, זאת אומרת, קודם קשירת התפילין, אתה מברך על התפילין. קודם שאתה מתעטף בציצית, אתה מברך על הציצית. אבל בנטילת ידיים אתה מברך אחרי הנטילה, והטעם הוא כדי שהידיים שלך יהיו נקיות. אז כמו שאתה אומר, כמו בנטילת ידיים, שזה אמנם ברכת המצוות, אתה מברך אחרי. למה? כי יש לך סיבה מסוימת. אותו דבר אומר הרמב״ם, אם אדם שתה בטעות משקים, ולא יכול לברך כשהם בתוך פיו כזה משקים, אז במקרה כזה, אדם יברך אחרי שהוא בולע אותם, כן? על זה הביא הכסף משנה, וגם בית יוסף, שולחן ערוך, מחלוקת בין רבנו חננאל לבין הראש. רבנו חננאל אומר, שאי אפשר לברך אחרי שכבר אכלת. בברכות המצוות זה יכול להיות, אבל ברכות הנהנים, רק אם יש לך מים נוספים, כמו שהזכרת מקודם, אז הוא יברך וישתה מים נוספים. זה בסדר גמור. אבל אם כבר שתית וכבר בלעת, אתה לא יכול לברך, וחולק עליו הראש ואומר, כן, יכול לברך כמו דעת הרמב״ם, ומה הטעם? מה הטעם? הרי לגבי ברכה אחרונה, אמרנו מקודם שאם אדם עבר הזמן, לא יכול לברך ברכה אחרונה, נכון? אז למה פה אתה אומר שיכול לברך ברכה ראשונה אחרי ששתה? אומר הראש, דשני אחא, תקשיבו סברה יפה, שני אחא, דנזכר שלא בירך בעוד המשקים בפיו, ודומה קצת עובר לעשייתן, מה שנזכר קודם לבליעה, אלא שלא יכול לברך. עד כאן לשון הראש. זאת אומרת, אומר הראש,
מה הטעם שהוא יכול לברך? מכיוון שהוא נזכר בברכה לפני שהוא בלה, נכון? הוא רצה לברך, הוא רק לא היה יכול לברך. מכיוון שהוא רצה לברך ולא היה יכול לברך, אומר הראש, יכול לברך גם אחרי שהוא בולע את המשקים, כן? הבית יוסף אמר, מנסה להסביר את דברי הרמב״ם אולי בברכה האחרונה, למרות שזה לא הפשט, ומכיוון שיש ספק ברכות להקל, אז אנחנו אומרים שלא מברכים, אלא מה יעשה אדם? יחפש לעצמו משהו אחר. הרב נתן עצה, אומר הרמב״ם כתב בהלכות ברכות, כלל מאוד חשוב. נקרא לכם את ההלכה. כל הברכות, כולם, צריך שישמיע לאוזנו מה שאומר. ואם לא ישמיע לאוזנו, יצא. זאת אומרת, כל הברכות, אדם לא יכול לברך מתחת לשפם, אלא שישמיע לאוזנו. לא ישמיע לאוזנו בדעבד יצא, אבל כתחילה תשמיע לאוזנך, כל שכן וכל שכן, בברכת המזון. תשימו לב לעצמכם, רוב האנשים שאני ראיתי מברכים בברכת המזון, לא משמיעים לאוזנם. לוחשים כמו תפילת 18, זה לא תפילת 18. זה ברכה שאתה צריך להשמיע לאוזניך, כי היא מצוות עשה מן התורה, ובברכת המזון אדם צריך לומר את הברכה גם מילה מילה, וגם תשמיע לאוזניך. אם לא ישמיע לאוזנו, יצא. הוא אומר הרמב״ם, הוא בדיעבד יצא בין שביוציא בשפתיו, בין שבירך בליבו. הנה יש לנו פה חידוש של הרמב״ם אומר, שאדם יכול לברך ברכה בליבו. אז אם אתם פעם אומרים לבן שלכם, היי, לא ברכת על תפוח, אומר לך, בירכתי בלב, תגידו, הוא פסק כמו הרמב״ם. טוב, זה רק לבדיעבד כמובן, כן? ולכתחיל אדם צריך לברך בפיו. אז אומר הרב, במקרה כזה שבו אדם שם משקה בתוך פיו ולא בירך, כן? אז במקרה הזה, הרי אמרנו לפי דעת הרמב״ם צריך לברך אחר כך, לפי דעת רבנו חנן לא יכול לברך אחר כך, השולחן ערוך אומר ספק ברכות להקל, כן? לכן יברך בליבו, כן? ואם יש לו אפשרות אחר כך, אם יש לו אפשרות לשתות מים אחרים, אז ודאי יכול לברך כמו שצריך, כן? אז זה הכלל שתזכרו אותו, מה שקורה כשאדם חלילה שכח ולא בירך. אבל באופן כללי אדם צריך לדעת. הברכות הם דבר ש... אומר רב חיים מוולוז'ין, כל הברכות כולם. אם אדם רוצה שהברכות שלו יהיו כמו שצריך, ישקיע רק חלקיק דקה לפני הברכה. לפני, תחשוב על מה אתה מברך, שכשאדם אומר ברוך אתה השם, אל תברך על דעת מה שכתוב בסידור, במיוחד בברכות השחר. תראה את הברכה, תקרא אותה בעיניך עד סופה, ואז תברך. במיוחד יש ברכות שאנשים מקשיבים לאחרים. תקשיב מה ותברך. ואם אדם הולך, נניח איזה מקום, אז בתפילה אדם לא יכול בחזרת השץ לחזור את חזרת השץ, אבל אם אדם הולך לקידוש אצל מישהו והוא שומע את הקידוש מבעל הבית ובעל הבית בולע את המילים, הוא לא יודע, אומר את זה באיזושהי צורה, מותר לך בשקט, בלי לעשות מחלוקת, בלי קול גדול, לומר את המילים של הקידוש, מותר לך. אתה לא חייב לצאת ידי חובה בברכה שלו. אנחנו כתחילה יוצאים ידי חובה בברכת המקדש, אבל אם המקדש בולע את המילים, אז אתה לא חייב לצאת ידי חובה בברכה שלו. בברכת ברכת המזון, ממילא כל אחד מברך לעצמו. אבל ברכת המוציא, אם הוא בולע מילים, או קידוש אם הוא בולע מילים, אתה יכול לברך בעצמך, ואחר כך לאכול, וזה בסדר גמור. זה מה שאמרנו לגבי ברכה הראשונה. מה הדין לגבי ברכה האחרונה? הגמרא מסכת ברכות אומרת, משנה, מי שאכל ושכח ולא ברך,
בית שמאי אומרים יחזור למקומו ויברך, ובית הלל אומרים יברך במקום שנזכר. אני מניח שכולכם זוכרים את הגמרא, יש שם הגמרא מרתקת, כן? מה הפירוש? על מה הדין הזה נאמר? הגמרא מספרת, בית הלל אומרים יברך במקום שנזכר. תניא, אמרו להם בית הלל לבית שמאי, לדבריכם, מי שאכל בראש הבירה ושכח וירד ולא ברך. בית, בירה, זה בית עם כמה קומות. האם יחזור לראש הבירה ויברך? אמרו להם בית שמאי לבית הלל לדבריכם, מי ששכח ארנקי בראש הבירה, לא יעלה ויתלנה. אדם שכח ארנק עם כסף, ונזכר שהוא שכח אותו בקומה העשירית. לא יעלה 10 קומות, יעלה. לכבוד עצמו הוא עולה, לכבוד הבורא, לא כל, לכבוד שמיים, לא כל שכן. ככה הדוגמה שנתנו נתנו בית שמאי. כמו ארנק. מספר את הגמרא, כתוב, יש בחז"ל בהרבה מקומות, שחכמים היו נותנים דוגמה, אז כמו... ותגזור עומר ויקום לך, מספר את הגמרא, הנו תראה תלמידי. היו שני תלמידים, שכחו לברך ברכת המזון, אחד עביד בשוגג כבית שמאי, ואשכח ארנק עד הדהבה. מכיוון שכחה, הם בית שמאי אמרו, אם אדם יאבד ארנק של זהב, מה יקרה לו? לא יעלה, יעלה. אז הוא החמיר כדברי בית שמאי, ועלה למעלה לברך ברכת המזון, למרות שהוא כבר ירד למטה, אז הוא טיפס למעלה את הקומות האלה, והוא מסתכל, הוא מצא ארנק של זהב. כמובן, בלי סימנים, נתן סימנים, בסוף לפי כל ההלכות, נשאר לו בסוף ארנק זהב בכיס. יש מקשים ואומרים, איך מותר לך להיעדר כדברי בית שמאי? תוספות שואל, זה מסכת סוכה. כולנו מכירים את ההלכה שאומרת, על רבי טרפון, נכון? שכתוב, בשוכבך ובקומך, בית הלל אומרים, בשוכבך זמן שכיבה ובקומך זמן קימה, בית שמאי אומרים, בשוכבך ובקומך, שאתה או בעמידה בבוקר, או בשכיבה בערב. הגמרא מספרת, אמר רבי טרפון, פעם אחת הייתי מלך בדרך, והייתי כדעת בית שמאי, אמרו לו, מה עשית? בית שמאי במקום בית הלל, אינה משנה, לא נוהגים כמותם. אז שאלו אותו, איך התלמיד הזה פה עשה כמו בית שמאי, ואתה אומר שהוא מצא ענק של זהב, הרי שם אמרו לו, כדאי הייתי לחוב בעצמך. הוא אמר, תוספות, כי כאן גם דעת בית הלל, היא לכתחילה כמו דעת בית שמאי. אלא מאי? לא החמירו עליו. לא הטריחו אותו לעלות למעלה, אמרו בית הלל, אם אתה... אבל מתי הם אמרו את זה? דווקא אם זה בשוגג. אבל אם זה במזיד, אומרת הגמרא, אם זה במזיד, דברי הכל יחזור למקומו. זאת אומרת, אדם זלזל. אתה מזלזל? הקריבנה לפחתך? יישא פניך? אתה לזהב, לדברים שלך, לכבוד עצמו עולה. לכבוד שמיים לא עולה, אז במזיד גם דת בית הלל שהוא צריך לחזור למקומו. על שוגג אמרו לו, אתה פטור. ובאמת להלכה זה לא פשוט בכלל. למה? מכיוון שהגאונים, רבי אמרם גאון, פסק במקרה הזה כמו דת בית שמי. והראש מביא אותו להלכה. והרמה מביא את הראש, והשולחן ערוך הביא את שתי הדעות, גם דעת הרמב״ם שפוסק כמו בית הלל, וגם דעת הראש שפוסק כמו בית שמאי. ואומר ברכי יוסף, מתוך שהשולחן ערוך הביא את הדעת של הראש ודעת רמב״ם גאון, משמע שכך ראו לנהוג, וגם בשוגג אדם צריך להשתדל, לחזור למקום שבו הוא ישב כדי לברך ברכת המזון. הרב עליו השלום, אני שמעתי אותו כמה וכמה פעמים, אומר, איפה ההלכה הזאת מצויה, שאנחנו צריכים להדר בה? אומר, בחתונות. אדם בא לחתונה,
יושב, אוכל ארוחה, כדבעי, חי סלטים, כמה סוגי בשר, כמו שצריך, אכלת, סבעת, מצוין. ואז תזמורת, מתחילה לנגן. והולכים לרקוד, לשמח את הנקלה, וזו מצווה גדולה וחשובה. בינתיים המלצרים מפנים את הכל. כן? אז הוא אומר, במקרה הטוב, הוא יברך במקום אחר. במקרה הטוב. במקרה הפחות טוב, הוא בכלל ישכח לברך. אם בבית הוא ייזכר, האמת הוא צריך לחזור לאולם. הוא צריך לחזור לאולם, ולברך ברכת המזון באולם. ככה הלכה. תיסע רבע שעה, בסדר? מה, אם היה לך ארנק זהב, לא היית חוזר? היית חוזר. לכבוד ארנק זהב שלך היית חוזר, לכבוד ברכת השם לא תחזור. ובמיוחד שזה לא, זה ספק, כי גם אם זה שוגג אתה חייב לחזור לפי דעת הראש, וכך פסק השולחן ערוך. כל שכן אם זה מזיד, מי אמר שזה לא מזיד? אדם קם, מה חשבת שיקרה? הרי בחתונה הקודמת זה גם קרה לך. ובחתונה שפנה גם קרה לך. אז במקרה הטוב אדם זוכר לברך, ולא מברך באותו מקום. אומר כף החיים, זה שאתה מברך באותו אולם, בפינה אחרת, נכון, דעת המגן אברהם זה בדיעבד בסדר, אבל יש שורת פוסקים אחרת שאומרת שאתה צריך לברך במקום שאכלת, במקום שאכלת לך סיכוי לברך. לכן הרבה שלב השלום היה אומר, יש לך שתי פתרונות. הפתרון הטוב ביותר, שלא יעשו כמו היום שבע ברכות ב-11 בלילה, אלא שבע ברכות תעשה אותה מיד. מיד. ואחר כך הרקדו עד אמצע הלילה. אני יודע שלא ככה נוהגים. אבל הרב אומר, זה תיקון גדול. קודם כל תיקון, שכל מי שאכל לחם חייב לברך שבע ברכות, נכון? בסופו של דבר, מתוך אולם של 500 איש, אולי 50 איש מברכים שבע ברכות. איפה 450 האחרים? מה, הם פטורים שבע ברכות? לא פטורים שבע ברכות. באת, אכלת בסעודה, אתה חייב לברך שבע ברכות? וזימון, וברכת המזון, וברכת המזון במקומו. הרב אמר, זה ארנקים של זהב. 450 איש מפסידים ארנק זהב. יותר מכל המתנות. אומר, מה שצריך לעשות זה מאוד פשוט. להרגיל את האנשים. לברך ברכת המזון, מיד אחרי המנה הראשונה. ישבת, אכלת, תעשה שבע ברכות בברכת המזון, תודה לקדוש ברוך הוא, אחר כך תעשו ריקודים עד חצות. הלוואי ויקשיבו לרב, כי מעשי, אני ראיתי בכמה, אצלנו בחתונה של הילדים שלנו, עשינו את זה בכמה פעמים, כשהמחותנים לא זה. יצא בסדר גמור. הכל היה בסדר גמור. טוב, יש, הגמרא מספרת עוד סיפור. חד אביד כבית הלל, ואח לאריה. הגמרא אומרת, אחד, לא הידר לברך, מה זה לא הידר? לא קיים את המצווה לברך באותו מקום. והוא עשה כדת בית הלל, בא אריה, אכל אותו. אז ראיתי שוב בהערות של הרב אלישיב, הוא כותב, מה, בגלל זה שהוא עשה כמו בית הלל יבוא יאכל אותו אריה? לא. יש כתוב בגמרא שיש, הוא מספרת על חכם אחד שראה אותו אליהו הנביא ואומר לו, למה אתה לא לובש ציצית? הוא אומר לו, כי אין לי בגד ארבע כנפות. אז הוא אומר לו, מה וכי בעולם הבא מהאנשים, אנשית העשה? אני לא חייב לובש ציצית, אם יש לי ארבע כנפות, אני לובש, אם לא, לא. הוא אומר לו, בעיד נדרית לך אנשית העשה. זאת אומרת, אם יש קפדה בעולם ואדם הולך בלי ציצית, אין מה שיגן עליו. זה לא שהוא בגלל הציצית הוא נענש, אבל אם יש איזה ריתך על העולם, כן? וכתוב שבשעה שמידת הדין ניתנה רשות למשחית להשחית, אינו מבחין וצדיק לרשע. אז אם אדם יש לו הגנה של ציצית, אז הוא מוגן.
אבל אם אין לו, אין לו, אותו דבר פה. הוא אומר, אותו דבר, האדם הזה, הוא באמת, היה התנדר איתך. עמד שם איזה אריה, חיפש מישהו לאכול לארוחת בוקר. אם הוא היה מהדר כדעת בית שמי, ומהדר לכבוד שמיים, לברך באותו מקום שבו הוא אכל, הוא בירך ברכת המזון, אבל לא במקום שבו הוא אכל. אם הוא היה מהדר כדעת בית שמי, הוא היה ניצל. אולי גם היה מוצא ענק מזהב. זה שהוא הקל בכבוד שמיים, זה לא הגן עליו, ממילא כשהיה עיד נדרי איתך, אז הוא נענש. הגמרא מספרת את הסיפורים האלה, כדי שאנחנו נקבל איזשהו הבנה, כמה ההלכה הזאת, המצוות של האופן שבו אתה מברך, לא הברכה, הברכה בכל מקרה ברך. האופן שבו אתה מברך את הברכה, כמה האופן הזה הוא משמעותי. האם אתה מברך באותו מקום או לא באותו מקום? אבל הגמרא מספרת עוד סיפור, והסיפור הבא הוא סיפור משמעותי. הגמרא מספרת, רבא בר בר חנה, התלמידו של רבי יוחנן, אבא כאזל בשיירתה, הלך בשיירה, אכל ואישתלה ולא בריך. אכל, שכח, לא בריך ברכת המזון. אמר, איך אעביד? יש פה שיירה שלמה של אנשים. מה אני אעשה? אי אמינה להו אנשי לברך, אם הייתי אגיד להם, תעצרו רגע, שכחתי לברך ברכת המזון, יגידו לי, גויים, כל אחד הם מברכת, לרחמן הם מברכת, אתה מברך את הקדוש ברוך הוא, מה זה משנה לקדוש ברוך הוא אם אתה מברך אותו פה, או מברך אותו שם? בכל מקום שאתה מברך, זה אותו אלוקים. אז מה, אנחנו נעצור בשבילך? לא נעצור בשבילך. אמר מוטב דאמינה להוד אנשי יונה דדהבה. יותר טוב שאני אגיד להם, איבדתי יונה מזהב. יונה מזהב? זה שווה לעצור את השיירה בשבילך. אמר להו, אנטורו לי, חכו לי רגע, אנשי יונה דדהבה, שכחתי יונה של זהב. אמרו לו, חכה לך, רץ, למקום שבו הוא אכל, בירך ברכת המזון, מסתכל, הוא ראה יונה מזהב. אשכח, יונה דדהבה, מצא יונה מזהב. פעם זה היה ארנק, פה זה היה יונה. וחזר, אמרו לו, הנה, אתם רואים, היונה שאמרתי לכם, הנה, מצאתי אותה. טוב, מקשה הגמרא, למה הוא אמר להם יונה מזהב? אומרת הגמרא, דמתי לכנסת ישראל ליונה. דכתיב, כנפי יונה נכפה בכסף ועברותיה בירקרק חרוץ. מה יונה? אינה ניצולת אלא בכנפיה, אף ישראל אינם ניצולים אלא במצוות. רש"י מסביר מה זה יונה אינה ניצולת אלא בכנפיה. הפירוש הרגיל שכולם מפרשים מה הכוונה. בורחת עם הכנפיים שלה. אבל זה לא מה שרש"י אומר. רש"י אומר יונה אינה או בורחת או נלחמת בראשי אגפיה. אומר אם יונה יבוא נעץ תברח. אבל אם יונה תגן על על הצאצאים שלה, יבוא נץ, יבוא נחש, יבוא מה שיבוא, היא תילחם בו. תילחם בו עם הכנפיים, תילחם בו עם המקור, תילחם בו, תילחם. או נלחמת או בורחת. אז הרב היה אומר, תלוי באיזה מדרגה עם ישראל נמצא. אם הוא מדרגה חולשה, אז בורחים, לצערנו, מכירים את זה. ואם עם ישראל בגבורה, אז הוא נלחם ומרחיק את האויבים שלו. ובכל מקרה, זה כנסת ישראל נמשלה ליונה. אז יש על זה כמה וכמה שאלות. קודם כל, מה הרעיון הזה של... מה קשור ברכה לכנסת ישראל? אז יש גמרא מוכרת, מסכת ברכות, אומרת, אמר רבי חנינא בר פפא, כל מי שנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל הקדוש ברוך הוא, וגם את כנסת ישראל. גוזל גם את הקדוש ברוך הוא, וגם את עם ישראל. כי כל ברכה שאתה מברך, אתה נותן
כוח לשכינה. אתה מרומם את כנפי השכינה. אתה נותן כוח לשכינה להתרומם. כל ברכה שאדם מברך. וכל פעם שאדם מברך ברכה בחצי כוח, אז הוא מוריד את כנפי השכינה. הוא מכביד על כנפי השכינה. וכשהוא מכביד עליה, קשה לה להתרומם. קשה לה לברוח, קשה לה לנצל. זה דבר מדהים. כולנו זוכרים את את מה שנאמר על דוד המלך, שהוא ראה שחלילה יש אנשים שבחורי ישראל נפגעים, אז הוא תיקן לברך 100 ברכות, כדי להציל את עם ישראל. אדם מברך ברכה כדבעי, מציל חייל. אדם מברך בכוונה, אדם מברך משמיע לאוזנו, אדם מברך במקום שבו הוא אכל, מביא ברכה לכנסת ישראל. זאת הסיבה שבגללה רבא בר בר חנה אמר להם, יונה מזהב. מה יונה מזהב? מה, שואלים באמת, איך היה מותר לו? מותר לאדם בשביל חסידות לעכב שיירה שלמה? מותר? אבל אם אנחנו יודעים שהברכות האלה מועילות לכלל עם ישראל, הברכות שלו של רבא בר בר חנה יועילו לכל השיירה, יגנו על כל השיירה, יגנו עליה במיוחד שהיא נמצאת בדרכים, שם צריכים הגנה יתרה. אז במקרים כאלה, זה לא רק הגנה על עצמו, לכן הוא אמר להם יונה, שזה לא הגנה פרטית, זה הגנה על כלל ישראל. לכן אומרת הגמרא, למה הוא אמר להם יונה? כי מי שהוא מברך כמו שצריך, הוא מביא שפע גם לקדוש ברוך הוא וגם לכנסת ישראל, ומי שהם לא מברך כמו שצריך, או לא מברך, גוזל אבי ואמו, ואומר, אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. זה פגיעה גם בעם ישראל, וזה פגיעה גם בקדוש ברוך הוא. אז לכן הוא השתמש בביטוי הזה של, של, של יונה מזהב, והגמרא אומרת, שזה לא סתם משל, הוא בפועל מצא יונה מזהב, וגם אם אתה תברך ולא תמצא יונה מזהב, זה שלא מצאת, זה לא אומר שלא מגיע לך. זה אומר שמגיע לך. זה אומר שהגנת לעם ישראל. זה אומר שהבאת השפע לעולם. הבאת ברכה לאבי ולאמו. אבל שתבין שהמשלים האלה הם לא משל כדי לסבר את האוזן, אלא זה מציאות עובדתית, זה כך בפועל. זו הדוגמה שבגללה אומרים, אמר להם יונה מזהב. ההלכה אומרת, אנחנו כל, למשך כל השיעור הזכרנו את ההלכה הזאת בהקשר של ברכת המזון. האם הדין הזה נכון לגבי כל ברכה או לא? אומר השולחן ערוך שיש בזה שלוש דעות. יש דעה אחת אומרת שזה נכון לגבי כל מזונות. זאת אומרת, אם אדם אכל עוגה, חייב לברך במקומו כמו שאם אכל לחם. ויש דעה שאומרת שבכל פעם שאתה אוכל משבעת המינים, אכלת ענבים, אכלת תאנים, אכלת רימונים, כל מה שאכלת משבעת המינים, אתה חייב לברך במקום שאכלת. וכל הדעות האלו מביא אותם השולחן ערוך. למה? מכיוון שברכת מעין שלוש, ברכת מעין ברכת, ברכת המזון, שיש בשלוש ברכות דאורייתא, לכן אתה קורא לזה ברכת מעין שלוש. אז הגר"א כותב, שלגבי מזונות, ודאי שאדם צריך לברך במקומו. וגם שם הוא ימצא יוני מזהב אם הוא יחזור. למה היא נפקמינה? יש לזה נפקמינה גדולה. נפקמינה,
לשאלה השנייה, אם אתה צריך לברך כשאתה חוזר. אז אם אדם חייב לחזור, כמו נגיד בלחם, לחם זה לכולי אלמה. כשהוא חוזר, הוא לא צריך לברך ברכה ראשונה. למה? כי הוא חייב לחזור, אז אין פה שיח דעת. זאת אומרת, אדם, נגיד היה בעולם חתונות. אמרנו שלכתחילה עדיף שאדם יברך לפני שהוא קם. אבל נגיד הוא קם ולא בירך, והלך לרקוד. כשהוא חוזר ורוצה להמשיך לאכול, הוא לא צריך להמשיך לברך. כי אין פה שיח דעת, אדם החובה מוטלת עליך. אבל אם אדם אכל עוגה, לא ברך ברכה האחרונה, יצא למקום אחר, באותו מקום אחר, או כשהוא חוזר, הוא בספק אם הוא צריך לברך ברכה הראשונה או לא. ברכה האחרונה ודאי חייב לברך, אבל ברכה הראשונה ספק. למה? כי ספק אם הברכה הראשונה שברכת לפני שהלכת, תופסת או לא. לכן אני חוזר להצעה שהרב אמר, כל פעם שאתה קם, תברך ברכה האחרונה. תרצה שוב לאכול עוגות, תברך שוב ברכה הראשונה. אל תעשה לחסכון במצווה. במיוחד שאתה עושה את זה לא בשביל שאתה מזלזל חלילה ברכות, אתה עושה את זה כדי לא לשכוח. וזה סיבה טובה, זה לא ברכה שאני צריכה, זה ברכה צריכה. וזה הכלל ירגיל אדם את עצמו, אתה לא קם מהכיסא, בין אם זה עוגה, בין אם זה ענבים, אפילו כוס מים, אתה לא קם מהכיסא לפני שאתה עבר ברכה האחרונה. בטח הוא בטח ברכה האחרונה. לא מדבר עם אדם באמצע ברכת, באמצע ארוחה, יצא למטבח להביא איזה קנקן מים. זה לא אמרנו. אז יכול להיות שזה בסדר. אבל אם אתה קם, אל תגיד אני אקום לבית פעל מנחה ואחר כך אני אחזור לבית ברכת המזון. לא. אלא אם כן אדם נזקק לנקבה וזה משהו אחר. אבל שלולי הדברים האלה, אדם צריך להרגיל את עצמו בכל ברכה, אפילו במים. אתה לא קם מהכיסא, אתה אפילו לא הולך לפינה אחרת בחדר, לכתחילה תהדר בברכות האלה, כי כמו שאמרנו, כל הברכות האלה, בהידור שלהם יש כל כך הרבה מעלה. לא כל שכן בברכה עצמה. באופן שאתה מברך אותם, יש לזה מעלה גדולה. יש עוד הלכה שקשורה לנושא הזה. אמרנו מקודם שאדם יכול לברך ברכת המזון כל עוד לא יתקל המזון שבמאיו. ובנושא הזה זה תמיד שאלה, מתי זה בדיוק? אז אמרנו שבדרך כלל זה 72 דקות, אבל יש דעות שאומרת זה שעה וחצי. ובאמת תלוי כמה אדם אכל. אם אדם אכל הרבה, אז זה יכול להחזיק במאיו יותר משעה וחצי, יותר מ-72 דקות. אם הוא אכל מעט, אז זה פחות מ-72 דקות. ואם אדם יש לו קלקול קיבה, אז זה בכלל איך תחשב את זה. ויש כאלה שאוכלים ומיד זה יוצא. בקיצור, יש הרבה שאלות בגבי ההגדרה של השאלה, עד מתי יכול לברך. לשון השולחן ערוך הוא כדי, עד מתי יכול לברך, עד שיתעכל המזון שבמאיו. וכמה שיעורו? כל זמן שאינו רעב, נחמת אותה אכילה. ומשעה שהתחיל להיות רעב, אף על פי שלא נתעכל עדיין לגמרי, כאילו נתעכל. וכן נמה לאחיית פירות ושתיית יין, אם אינו רעב ולא צמא ותאב לאותם פירות או יין, יברך. אם אינו יודע לשער, אם נתעכלו לא נתעכלו. זאת אומרת, הכלל הוא לא רק נתעכלו לא נתעכלו, אלא אם אתה שבע מאותה אכילה. כמו שהזכרנו מקודם, לגבי המן, שהמן מתעכל מיד, כן? אבל השיקול הוא לא רק נתעכל, לא נתעכל, אלא אם אתה שבע מאותה אכילה או לא שבע מאותה, כל עוד אתה שבע מאותה אכילה, אתה יכול לברך, אתה כבר לא שבע מאותה אכילה, אתה מתחיל להיות רעב פעם נוספת, אתה כבר לא יכול יותר לברך את הברכה האחרונה. אני אומר את הדברים האלה, כי שהדברים האלה יהיו מול עינינו. עוד הלכה יש, אני זוכר שפעם טעיתי בזה והרב תיקן אותי, יש כאלה שנוהגים שהם באים לסעודת חתן או רוצים לאכול אצל הרב, אז מה שהם עושים, הם אוכלים בבית שלהם, על דעת להמשיך לאכול במקום אחר, כן? ולוקחים איתם
בכיס חתיכת לחם, כזית, והם ממשיכים לאכול באותו מקום שבו הם אוכלים. ושם מסיימים ושם מברכים ברכה האחרונה. אז הרב אמר שהשיטה הזאת היא טובה רק למי שפוסק כמו דעת הרמה. אבל מי שפוסק דעת השולחן ערוך, השיטה הזאת היא לא שיטה טובה, ולא כדאי לנהוג באופן הזה. מתי יש אופן יחידי שבו אפשר ככה כן לנהוג, זה כאשר אדם הולך בדרכים. זאת אומרת, אדם רוצה לאכול ארוחת בוקר, או כל ארוחה שהיא בדרך, כן? נכנס עם כוס קפה בעוגה לאוטו, ונוסע. כן? אז במקרה כזה, נכון שהוא בדרך, ועובר ממקום למקום, אבל אין פה הסחת הדעת, אז הוא יכול לברך על הקפה ועל העוגה בתחילת הנסיעה, וממשיך איתו לכל אורך הנסיעה, מסיים, מברך, ולא תוך כדי נהיגה. כי מה שהתירו לברך תוך כדי, הוא כשאדם רוכב על חמור, ואדם הולך והחמור יודע להתארגן קצת לבד. אז אדם יכול תוך כדי לכוון, אבל לא כשהוא נוהג, אלא אם כן ימציאו את ה... איך קוראים לזה? המובילאי, כן? נהיגה אוטומטית, שאתה בא בצפת, לוחץ ירושלים, הולך לישון, האוטו נוסע, הכל בסדר. עד אז, אתה לא יכול לברך ברכת המזון תוך כדי נהיגה. כשזה יהיה, ספק. למה? כי אומרים שכשאדם נוהג עם המובילאי, הוא מסתכל לראות אם האוטו נוהג בסדר. נכון, הוא אוטומטי, אבל אולי הוא שכח. אז מה שנקרא, צריך איזה נהג לביטחון, כן? שם המכשיר התקלקל. אבל זה תלוי באמת בדרגת התחכום של המובילאי שתהיה. זאת אומרת, אם המובילאי יהיה באמת בדרגת תחכום שאתה יכול באמת ללכת לישון, אז אתה גם יכול לברך ברכת המזון. אתה יכול לברך ברכה האחרונה כשהוא נוהג. אבל כל עוד זה לא עובד בצורה כזאת, אתה לא יכול לברך תוך כדי נהיגה. תעצור רגע בצד, תברך כמו שצריך ותמשיך. כן, אבל לא לברך תוך כדי שאתה אוכל. אבל בכל מקרה, זה כמו שאמר, יש מצב שבו אתה אומר, אני הולך בדרך, אז אני מברך, אני עוצר כדי לברך, ויש מצב שבו אתה אומר, אני הולך לאכול בבית של מישהו אחר, אז אומר הרב, את זה לכתחילה לא עושים, תברך במקום שבו אתה נמצא, כמו שצריך, תלך לבית השני, תאכל עוד פעם, לא קרה שום דבר. מה קרה? זה לא ברכות שאינם צריכות. כמו שאמרנו בתחילה, אנחנו אומרים זה גם עכשיו, הברכות האלה יש להם שפע גדול וברכה גדולה, והם משפיעים ברכה לכלל עם ישראל. זה ברכה לכלל ישראל, זה ממש מרומם את כנפי השכינה. וכשאדם מברך לא כמו שצריך חלילה, אז אחרת. אז באמת יהיה רצון שהשיעור הזה שאנחנו הזכרנו עכשיו את כל הלכות ברכות, יהיה רצון שהשיעור הזה יהיה ברכה לכל עם ישראל, ברכה לכל החולים, בכללם יהודה בן סעדה, ששם ישלח לו רפואה שלמה, וכל מי ש... דוד דיש, ששם ישלח לו רפואה שלמה, וכל חולי עמו ישראל והפצועים, הקדוש ברוך הוא ישלח ברכה וישלח רפואה למכתם ויצליח את כולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל יפרח ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדיל. Gracias.
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן.